האם כדי להגיע ליראת הרוממות, או בכלל לאמונה, צריך ללמוד אמונה? אם כן, כל גדולי הדור אשר לא למדו אמונה, לא הייתה להם יראת הרוממות. זה הכשל הלוגי של שלילת האמצע, שתפיסה שיש רק שתי קצוות ולא כלום המתווך ביניהם, מה שנקרא בעברית מדוברת הסתכלות בשחור לבן. יש הרבה מדרגות ביראת הרוממות, כמו שיש הרבה מדרגות בכל מה שכתוב מסילת ישראל. יש גם הרבה מדרגות בלימוד אמונה. כל גדולי הדור למדו אמונה, אבל יש מדרגות. לא, וגם בין גדולי עולם יש מדרגות. גם בין התנאים יש מדרגות. גם בין הנביאים יש מדרגות. נביא בית ראשון, נביא בית שני. בהקדמת ספר בר הגולה של המהר"ל, הוא מביא דברי חז"ל, ליבם של ראשונים, תנאים, כפתחו של היכל, ואנחנו ואחרונים פתחו של אולם, ואנחנו פתח מחט צדקית, חור של מחט, ואנחנו כיתד בקיר, לא נכנס כלום. ואנחנו כאצבע בשעבה שאפשר לסובב לכל כיוון. ואני, הגמרא אחרת, למדתי הרבה מרבותיי ולמדתי כמו כלב המלקק מן הים. ורבי יהודה הנשיא, אנחנו לעומת רבי יוסי חולי חולין לעומת קודש קודשים. ובכל זאת אני מקשה קושיה. כלומר, בתנאים מדרגות, באמוראים מדרגות, בראשונים, באחרונים, כך גם בין גדולי הדורות. יש מדרגות. יש מדרגות גם בלימוד אמונה, וגם ביראת הרוממות. והדור הזה שאל, אמר הרב של צפת לרב קוק, איך קראו לו? הרדווז. מה כבודו כותב דברים? ספר אורות, לא יודע. אני רוצה אמונה תמימה כמו הסבתא שלי. אמר לו הרב קוק, אין ספק שהסבתא של כבודו הייתה אישה צדיקה וכו'. אבל הדור הזה, זה לא מספיק. הדור הזה צריך ללמוד אמונה. גם ידוע מאיגרת שע"ח שמודפסת בהתחלת אורות התשובה. אם יבוא אדם לחדש דברים עליונים ויזכה תשובה ואל דברת קץ המגולה לא יביט, לא יוכל להבין שום דבר למיתתה של תורת אמת.
כלומר, כדי לרומם את הדור, צריך להבין לעומקם את תהליך הגאולה שעובר הדור הזה. אחרת, יש קשיים גדולים להסביר. ואף על פי שהחרדים הם לומדים פחות אמונה, ובכל זאת אתה רואה שרובם נשארים חרדים, 94% נשארים חרדים, לאומים דתיים, דתיים, 56%, ברוך השם, ש94% נשארים חרדים, אבל זה לא אומר שאין קשיים באמונה. ומתוך כך גם קשיים ביראת תרוממות. ואנחנו גם לא יודעים מה תומן העתיד. אנחנו לא יודעים. כן? נכון. זה, יש שם חומות שמונעות לצאת החוצה, וגם יש הרבה חרדים שלא מאמינים, אבל מרצונם נשארים חרדים, כי הם רואים שמוסדות החינוך הם טובים, חינוך הילדים הוא טוב, וגם לא לקלקל שידור. גם זה מה שאמרנו, שלא יודעים מה תומן העתיד, כי דבר כזה לא יכול להחזיק מעמד הרבה זמן. זה מה שנשאל החפץ חיים על תלמיד ישיבה נפלא, והוא עוזב את הישיבה, הוא זורק את הכל. אז הוא אומר, זה כמו קוזק. שאחרי 25, לא יודע, שנות שירות נאמנים, הוא מקבל פנסיה, מבלה שירית ימיו בבתי מחזיה, משתכר, משתולל, נעצר על ידי משטרה צבאית. איך יכול להיות שהחייל הממושמע הזה הוא כזה? תשובה. גם כשהיה בצבא, הצבא לא עניין אותו. עניין אותו בית המחזיה. ליבי בבית המחזר ואני בסוף הגדוד. וכשהוא יצא מהצבא, אז פרץ מה שהיה לו בפנים. אותו דבר, תלמיד הישיבה הזה, גם כשהיה בישיבה, הוא לא האמין. אבל המסגרת החזיקה. יצא מהישיבה, הכל נפל. יכול להיות הכל. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו הוא שהדור הזה באופן כללי הוא זקוק ללמוד אמונה. אבל כמו שאמרנו, יש מדרגות. אפשר לקבל ספר מידות הראייה. מידות הראייה, כן. כן. לא, גם החרדים הם לומדים אמונה. יש איגרת של הסייפר שהוא אומר שהוא לא מבין באמונה, הוא לא אומר, אני לא מבין, אני לא יודע, שאלו את המשליחים. זה בגלל שהוא ענב. אבל אם אתה קורא את הכתבים של הסטייפלר, אתה רואה שהוא הבין דיני אמונה. אלא הוא אמר שהוא לא... לא...
עליון ונשגב וכל זה. הוא לא בקיא בכל השיטות, תירצת, אבל הוא בקיא בחלק מהשיטות. גול עצמי. אמונה יוד ח' במידות הראייה. האמונה היא טהורה, כשהיא מלאה רגש פנימי, בלי הונאה עצמית, בלא פניות זרות. ואף על פי כן, אינה כל כך רחבה בהשכלה, אינה מעכבת. כמו הסבתא של הרדב"ז, שוודאי הייתה מלאה אמונה טהורה. ומכל מקום, כל מי שחונן בשכל, לא יכול להסתפק בלא הגיון שכלי. ואצלו לא תקום תמימות האמונה, כי אם כשתתחבר בו עם אור הדעת, ואם ימאס זה את הדעת, תהיה אמונתה מלאה תוך ומרמה. תוך זה כמו רמייה. כלומר, מי ש... יש לו שאלות שכליות, והוא מטאטא אותם תחת השטיח, אז אין לו אמונה תמימה. רבי נחמן, הוא העלה על נס את האמונה התמימה. אבל זה לא אומר שאין אצלו בליקוטים. יש שם הרבה מחשבות מאוד עמוקות. אבל הוא צודק, יסוד הכל, זה אמונה התמימה, כמו שהיה אחד ששאל תמיד שאלות באמונה את רבו, האדמו"ר. בסוף אמר לו האדמו"ר, לא צריך כל השאלות האלה, צריך אמונה תמימה. ענה לו, אני, בשביל אמונה תמימה אני צריך לשאול כל השאלות האלה. אני רוצה לשאול. צדיקים שאינם מאמינים, הכוונה שהם לא מאמינים שעכשיו השם עושה ישוע לעמו. וזה באמת חיסרון גדול. אבל שוב, זה לא אומר שבכלל אין להם אמונה. אפשר לקבל את הגמרא סוטה, אלא יש מדרגות באמונה. האמונה היא חלקית, אבל כיוון שישועת האומה זו סוגיה מאוד מאוד מסובכת ועמוקה, אז זה נקרא אינם מאמינים. אבל לא שלא מאמינים בכלל, כמו שכתוב בתורה בהתחלת ספר דברים, בדבר הזה אינכם מאמינים. רש"י למרגלים. הדבר הזה שלהיכנס לארץ וכו' וכו'. כי מי בזיון קטנות, מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנה להתלבוא, קטנות שהיה בהם, שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. קטנות. אז הייתה בהם אמונה, אבל אמונה קטנה. אבל כתוב לא האמינו בקדוש ברוך הוא. לא האמינו, אמונה גדולה. ואז שיבת ציון, עזרא נחמיה, היה צריך אמונה גדולה. אבל אין הכוונה שבכלל לא היה בהם אמונה. זה אפשר לומר, כן. מה זה לימוד אמונה? והתורה מתחלקת לשני חלקים, הלכה ואמונה. הלכה זה הדרכה מה לעשות. ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים.
אמונה זה הדרכה, מה לחשוב, מה להרגיש, מה להאמין. אז זה ספרי אמונה שיש הרבה בגמרא. יש ראשונים, יש אחרונים, יש הרבה. ובכלל, מי שלא למד סתרי תורה, האם זה, אולי הוא לא יודע אמונה? כי עומק ענייני אמונה זה בסתרי תורה. הרמח"ל אינו מתנה, אפשר לקבל מסילת ישר, אינו מתנה סתרי תורה ליראת הרוממות. אבל לקדושה הוא מתנה סתרי תורה. הוא אומר, איך מגיעים לקדושה? העיון העצום בסתרי ההשגחה העליונה ומצפוני הבריאה. הוא לא אומר בפירוש סתרי תורה, כי במסילת ישרים הוא לא משתמש ביטויים כאלה. סתרי ההשגחה העליונה ומצפוני הבריאה. אבל במאמר הוויכוח, ששם זה יותר, זה מסילת ישרים קצת מורחב, הוא אומר סתרי תורה. הרי סתרי תורה זה יחידים. אז מלבד אותם יחידים לא שייכים לקדושה, מדרגות בסתרי תורה. יש סתרי תורה מתורגמים, כגון מהר"ל, מתורגמים בשפה רגילה, גם הרב קוק, זה סתרי תורה מתורגמים, כמו שכתוב בחוברת שלושה באלול, אין משפט אחד שאני אומר שאין מקורו בדברי אריזל. ויש סתרי תורה. וגם בסתרי תורה יש מדרגות. כאשר גבו שמיים מארץ, כן גבו דברי אריזל מדברי רבי משה קורדוברו, שמעיד על עצמו, שנכנס לשיעורי אריזל ולא הבין מה הוא אומר. מדרגות. גם ברזי תורה יש מדרגות. אבל רזי תורה זה יחידים. נכון. אז יש מדרגות. גם קשה להבין כל הישועה של עם ישראל בלי סתרי תורה. היה רב מקובל, הרב מרדכי עטיה. הוציא לאור מחדש פרדס רימונים לרמק. אומר, הכתב הקדמה ארוכה מאוד. אומר, בלי סתרי תורה לא מבינים מה זה ארץ ישראל. גם הוא לא התכוון לומר לא מבינים בכלל. לא מבינים עד תום. ולכן הוא חושב שזה חשוב, סתרי תורה. אבל יש פה גם דבר גרוע. אנשים קוראים סתרי תורה ולא מבינים כלום. במקרה הטוב, ומבינים עקום. במקרה הלא טוב, גם זה קורה. כמו שאמר הרב יהודה לאון אשכנזי, שהרבה רבנים עשו צרות לרב קוק על דבריו, כי לא הבינו סתרי תורה. לא אמרתי, הוא אמר, לא למדו. למדו, אבל לא הבינו מה כתוב שם. לא להבין סתרי תורה
זה לא קשה. כי הרי זה כתוב בשפת סתר, של רמזים ומשלים. אז זה לא קשה לא להבין. בקיצור, אדם לא נתבע ללמוד סתרי תורה עמוקים, או לא ללמוד דברי אמונה עמוקים. הוא נתבע ללמוד כפי מדרגתו. כמו שכתוב באורות התורה, פרק ו', פסקה ב' אולי, ביטול תורה דילה. הוא מבטל את התורה שהוא מסוגל אליה. מה? פרק ז', נכון, פרק ז' זה על ביטול תורה. פרק ז', הוא לומד כל היום. אבל היה יכול ללמוד יותר עמוק, הוא לומד שטחי. גם על זה הוא ייתן את הדין. אותו הדבר בלימוד אמונה. מי שיכול ללמוד עמוק, הוא לא לומד עמוק. זה לא בסדר. אבל מי שלא יכול ללמוד עמוק, והוא לומד מה שהוא יכול, אז זה בסדר. אז הוא זוכה ליראת הרוממות. אותו דבר לגבי סתרי תורה בכיוון השני. אומר הרב קוק, מתי הוא טוב ללמוד סתרי תורה? כאשר הוא למד כל גלויי תורה, ונשארו לו שאלות תלויות. הוא למד כל מורה נבוכים 20 פעם, כוזרי 30 פעם, חובות הלבבות 40 פעם, ספר העיקרים 50 פעם, וכן הלאה. ועדיין יש לו שאלות שהוא לא מיצה את התשובה. אז שילמד סתרי תורה. אבל מי שלא למד את הספרים האלה והוא לומד סתרי תורה, זה הבל וריק. הוא לא... הוא רוצה ללמוד דברים עמוקים במתמטיקה ולא יודע טבלת הכפל, אז מה אתה רוצה? אבל מי שמיצה את ספרי הנגלה ונותרו לו שאלות, זה סימן שהוא צריך ללמוד נסתרות. כל אחד כפי מדרגתו. לפעמים זה גם תלוי בנשמות. יש נשמות כאלה, יש נשמות כאלה. לפעמים זה תלוי בגורמים אחרים, מה הוא למד, כשהיה ילד וכן הלאה. אבל זה גם הרבה תלוי בנשמות. הקיצור, ברור שגדולי הדור, כולל החרדים, יש להם יראת הרוממות. ברור שהם לומדים אמונה. ואיש איש כפי מדרגתו, גם ידוע. מה שכתוב בשלושה באלול, הרב קוק אמר, נעשה זה זה, דברו עם הרב הזה, הרב הזה. אמרו לו, אבל הם לא מי שלנו. אמר לו הרב קוק, אל תעשו לי קוקיסטים. לא כולם חייבים ללמוד להיות תלמידי הרב קוק. וצריך לשתף פעולה, כל החכמים יחד. איפה זה כתוב? בפרקי אבות, נושא בעול עם חברו. זה פשיט הנושא בעול עם חברו, אלא מה? לבד אני אציל כל כדור הארץ? לא, אבל בשביל חברו, הוא כיוון אחר, הוא גוון אחר, אידיאולוגיה אחרת. בכל זאת. יש עול משותף לכולם. גם אם הם לא גדולים באמונה. בסדר. אז אל תלמד אצלו אמונה, תלמד דברים אחרים. חסרים דברים אחרים ללמוד. אשרי מי שיכול ללמוד הכל
מרב אחד. או, כמו שמוסבר בספר, השגחה פרטית של האדמו"ר שכחתי שמו, שיטה אחת. רב אחד לאו דווקא, אלא שיטה אחת. כי אם יש שתי שיטות, אדם מתבלבל. אבל אם יש שלושה רבנים אותה שיטה, הוא לא מתבלבל. כל אחד, כולם אומרים אותו דבר. לכן, זה היה ודאי. הכי טוב. על כל פנים, ברור שלא, שצריך מאוד להיזהר בדבר הזה. בדיוק קיבלתי היום שאלת אס-אמס. אחד אמר, החבר שלי אמר לי שהרב ליכטנשטיין צריך לעשות תשובה. מה לומר לו, לחבר? אמרתי, שילך על קברו לבקש סליחה. וזה בזול, כי הוא צריך ללכת עם 10 אנשים. אבל אני מקל, שילך לבד לבקש סליחה. אז מה? בגלל שהוא לא מסכים עם כל מה שאתה חושב, אז אפשר להתבטא בצורה כזאת? מה? והיה רב אחד סיפר לי. הוא אמר לרב סיודה, בגלל רבנים הייתה שואה, כי הם לא אמרו לעלות לארץ. אמר לו הרב סיודה, אמר לי הרב סיודה, ככה הוא סיפר. לפני שאתה שואל שאלות, אתה צריך חרדת קודש בפני תלמידי חכמים. אמרתי לו, הרב צודק. הרב ילמד אותי חרדת קודש לתלמיד החכמים. 7 פעמים באתי אצלו, 8 לא זוכר, והוא לימד אותי. אמר לי, אחר כך, עכשיו תשאל את השאלה שלך. הוא שאל, לא יודע מה הוא ענה לו, בסדר. עד כאן.